ומה שאני רואה זה כיסא נוח מול העיניים. הנה מגיע לכיסא, נציב אותו פה. שמשיה סגולה וברודה כמו סוכריה מתוקה. הנה סמיכה אדומה, לפרוס על החול. בואי נפרוס אותה יחד, יופי. תיק עם בקבוקי מים לא מלוכים, ובתיק יש כדור כתום, קוראים לו כדורי. הבאתי צידנית שתקרר את האוכל ואת השתייה, כי חם היום, ובמיוחד כשמבלים בחוף. רוני, תראי, הבאתי לנו כל מיני כלים שממלאים בהם חול, ויוצרים צורות יפות, כמו עוגות, מגדל או חרוט בחול. מה זה חרוט? חרוט זו צורה עגולה למטה, ויש לה שפיץ למעלה. הנה צ'ומפי הכלב, רק הגיע וכבר מצא חבר. הם מעיפים חול על השמיכה האדומה שלי. אני לא מסכימה. סתם, הם משחקים, לא רבים. הם משחקים. ככה הם אומרים שלום אחד לשני. הם מאוד חמודים. תראה איך החבר של צ'ומפי מתחפר בחול. הוא ממש נהנה. טוב, בואי ננקה ונעיף את החול לצד השני. אני לוקחת את הכלב אליי. מרגיעה. מלטפת ומסבירה בשקט. כלבלב חמוד, סבלו אוהבת שמעיפים חול על השמיכה. ואתה צ'ומפי, תסביר לחבר שלך ששלום אומרים בנביחות. הבנת צ'ומפי, עדיף לא להעיף חול על השמיכה. בואי סתיו, נשב לנו בכיסאות. בסדר אולי. אוי, ושכחנו דבר חשוב לעשות. להתמרח בקרם הגנה. נמרח על הפנים, על הצוואר, על הידיים ועל הרגליים, שהאור לא יישרף בשמש ויהיה אדום. כן, לא רק שזה כואב, זה מסוכן ולא בריא. אז מהר על כל הגוף, מלא מלא משחה, על הידיים ועל הרגליים. ועוד אחד, נחבוש על הראש כובע נחמד. הכובע שלך מקש וצדפים. אל תדאגי, הבאתי אחד בשבילך ואחד בשבילי. הנה הכובע שלך. משקפי שמש, בצורת לב, הם מגנים על העיניים. וגם לך סתיו, נו, אפשר להירדם ולנמנם בכיסא הנוח הזה? איזה ים נפלא, ואוויר כל כך נקי וצח. חסקה, חסקה, אין מציל בלי חסקה. אתלה את הגלשן שלי על המתקן שלו, ואפליג לאופק הכחול. הנה, נסדר את זה קצת. אני בשוק, אני לא מאמין למה שאני רואה. זה לא קריש, לא לוויתן וגם לא מדוזה. זו כלבת ים. כלבת ים אמיתית, לגמרי אמיתית. הן בדרך כלל חיות בים ולא באות לבקר בני אדם. אני חייב לקרוא לבנות לראות. זה פלא, היא בחרה לבוא. בנות, בנות, התעוררו, אני צריך אתכן, אני חייב לשתף אתכן. אולי תורידו את המשקפיים? אני לא יכול לדבר כשאני לא רואה עיניים. אתן לא תאמינו למה שאני אספר. תקשיבו, ראיתי כלבת ים. אוי, מציל חמוד, יש לך חום, לא שתית? אתה רואה וחולם ביחד? כלבת ים פה, בא אלינו? כן, כן. קודם תמרח קצת קרם הגנה. הנה, אני יודע מה אני אומר. שתיתי מספיק מים. ונכון, זה כמו חלום, אבל כלבת ים התקרבה לחוף שלנו. בוא איתי, לעזור לי מהר להשגיח עליה, שתעלה לחוף ותרגיש מוגנת ואהובה. טוב, אני גם באה, מהר מהר. רולי, הגעת ראשונה, את מהירה. בואי שימי יד. את החסקה נגרור למים. ואני אעלה עליו ואשוט עם המשות. כך אוכל לראות את הכל מרחוק. ואתן, כנסו למים והתחילו לשחות. אני עמומה, הוא צדק, זו כלבת הים הכי נפלאה בעולם. והגיע אלינו, לחוף שלנו. רולי, בואי ניכנס למים ונשחה בשקט ובעדינות. ונלווה אותה לחוף, אבל מרחוק, שלא תיבהל. כן, סתיו, את צודקת, ניכנס למים ונשחה עד אליה. נקרא לה יוליה. ועכשיו אני אכנס למים, איזה כיף! המים כל כך נעימים וצלולים. הגלים מלטפים רכים ונעימים, והמים קצת מלוכים. רולי, תראי! היא זוכה מאחורינו, ישר אל החוף. עולה על החול וזוחלת בין הסלעים. מסתרת ונחה. טוב, היא בטח עייפה, היא עברה דרך ארוכה בים, והיא באה ממקומות רחוקים. כמה מרגש שליווינו אותה עד לחוף. עכשיו גם אנחנו נחזור. אין צורך להתרחק עוד. נצא וניתן לה לנוח. נבוא אחר כך שוב. אני אניח את המשות שלי פה. רולי וסתיו, בואו, תשחו בשקט החוצה, שכלבת הים לא תיבהל. סתיו, יוליה זה שם נפלא. ממש מתאים לה. תלה מציל, אנחנו יוצאות ונלך להתגלש במגלשה. ואולי יוליה שלנו תתפוס תנומה.
בסדר גמור בנות, אולי אצטרף אחר כך. בינתיים אני נשאר לשמור על יוליה. בטוח שלא תרצה להצטרף? אני בטוחה שיהיה נפלא. טוב, בסדר, אני אצטרף אליכם. ניתן ליוליה לנוח. נשים את המגלשה שלנו. וואו, אני אוהבת מגלשות. הן קצת אולי מפחידות בהתחלה, אבל אחר כך כשמתגלשים, זה כל כך כיף ונעים שקשה להפסיק. סתיו, אולי בגלל שאני גדולה, המגלשה נראית כל כך קטנה. אבל כשהמים זורמים זה ממש כיף ומאוד נעים. עולים שוב ושוב, המון פעמים. אז אחת ושתיים, להתגלש, איזה כיף. רואי עוד פעם אחת ודי, הבטחתי להראות לך מה זה חרוט בחול. שלום בנות, אני רואה שהגעתי בדיוק בזמן, גם אני אתגלש. וואו, איזה כיף. להתראות בנות, ניפגש אחר כך. ועכשיו, זמן למשחק בחול. קודם, נעצור לשתיית מים. זה חשוב מאוד בחוף הים, כי מאוד חם, והיינו מאוד פעילות ונכנסנו לשחות, והמים התנדפו להם מהגוף. עכשיו צריך לשתות. נכון, רולי, אבל קודם ננוח קצת. נחבוש שוב את הכובעים ונרכיב משקפיים. הנה הכובע שלך, רולי. והמשקפיים היפים. איזה כיף זה לנוח ולמתוח את הרגליים. ועכשיו, מים קרים וטעימים. זה כיף לשתות וזה גם חשוב. גם אני אשתה. את באה לחול? ניקח את כל הכלים. רגע, רולי, חכי לי, אני באה. בואי תראי איך ממלאים את הכלי בחול ומהדקים טוב טוב. ואם חסר, מוסיפים. אז הנה הכלים שלנו, אפשר להתחיל. נגרוף קצת חול עם המגרפה ונתחיל למלא בחול. הנה החרוט, עגול בבסיס ולמעלה שפיץ. נמלא את החרוט במלא מלא חול ונהדק טוב טוב. ועכשיו, הפלא ופלא, את הכלי הופכים על החול ובזהירות מרימים. והנה יש לנו חרוט, איזה יופי. נשטח את החול ונמלא את הכלי הבא. כלי עגול ויפה עם צורה של שמש בתוכו. גם אותו נמלא שוב בחול. נהפוך, ניתן דפיקה קטנה, והנה הצורה שלנו מוכנה. זה פשוט מקסים. ולמה דפקת לכלי? כך המגדל יוצא שלם ולא מתפרק בדרך. הנה עוד אחד. ועוד אחד, קטן יותר. נמלא תבנית של עוגות לבובות. ויצאו לנו עוגות חול. נו נו, אי אפשר לאכול. והנה עוד מגדל עם מדרגות, ממש כמו ארמון אמיתי. עוד כלי עגול, גם אותו נמלא בחול. נהדק והופ נהפוך. וואו, יש פה מלא כלים ויצאו מלא צורות. הנה צורה של כוכב. רגע, את לא יודעת, אבל הבאתי לך הפתעה קטנה. אני יודעת שאת אוהבת לשחק בחול. אז, טררם, אבנים צבעוניות כמו חברה החמודה שלי, סתיו בחול הצבעים. רולי, איזה חמודה, זה כמו נצנץ בחול הצבעים. נקשט באבנים צבעוניות, והחול וכל המגדלים נוצצים כל כך בחול הצבעים. שופי, מה אתה עושה? כמו איך הוא מפרק את כל המגדלים וכל הצורות, ואת כל עוגות החול והאבנים המנצנצות בחול הצבעים. רגע, רולי, בואי תראי, כשהוא חפר, בצבץ שם משהו מוזר. מה זה, את רואה את זה? אני לא יודעת מה זה. זה נראה כמו בד בצבע תכלת שתקוע בחול. תביא מטאטא, או אפילו כף ויאה, ומזלג עם שיניים, ויאללה נחפור. נוריד את החול, נפזר ונחשוף. מה זה? מה נמצא בתוך החול? נוריד עוד קצת חול. או, עכשיו רואים שחשפנו את זה. זאת אונייה, או סירת מפרס, אולי של פיראטים, אולי אוניית מסע, או פשוט אונייה ששטה בין הגלים, עם המון בד והרבה מפרסים בצבע תכלת. היא נראית קצת עתיקה, קצת ישנה. כמה שנים היא ישנה בתוך החול ואף אחד לא ידע. רגע בנות, היא נראית לי כזאת עם סדקים, העץ קצת מתפורר, ניקח אותה למקום אחר שלא תארס, היא שייכת לחוף ולנוף, ונראה עוד מה יעשו איתה, אבל יש לכן פרס ומתנה על מציאת האונייה ועל כך שטיפלתם בכלבת הים המתוקה. טל המציל אמר לי להגיע במיוחד עם גלידה שהיא פרס. טוב, מצאתי גלידה יפה טעימה ומתוקה. יש פה כלבת ים על הסלעים, אני ממש לא מאמין. כלבת ים חמודה, אולי את רוצה גלידה? אני מדמיין או שהיא מסמנת תשובה? סתיו ורולי, איזה נחמד שאתן פה בחוף. שלום טל המציל, הבאתי לכן כוס שייק וניל עם קצפת לכל אחת. בבקשה בנות,
תתאמו. זה כל כך טעים. רולי, זה בשבילך. תודה, יויו. טעם גן עדן. רגע, אז הפרס שהבאתי זאת גלידה מיוחדת עם הפתעה. איפה ההפתעה? לי זאת נראית גלידה גוונית טעימה או מתוקה, אבל רגילה. טל המציל אמר שמגיע לכן פרס, אז הנה. סוכריות קטנות ומתוקות, כמוכן הבנות בכל הצבעים. הסוכריות נוצצות ומבריקות. הנה, את בולת הגלידה והסובב, וכל הסוכריות נדבקות כל כך יפה. אומנם גלידת וניל, אבל עכשיו בכל הצבעים ובכל הטעמים. ועוד לכל צבע טעמי שלו, גלידת וניל, מצופה בסוכריות נוצצות בכל הצבעים. וואי יו יו, זה נראה נפלא וטעים מאוד. תמיד אפשר לבקש אחר כך עוד, נכון? בטח שאפשר. אז להתראות בנות חמודות, מקווה שנהנתן מההפתעה. להתראות יו יו, היה נפלא. רולי וסב, גם אני הולך להתראות. אני רוצה עוד פעם אחת להיכנס לשחות. בואי סתיו, חכי אני באה. ניכנס עוד קצת למים. המים קרירים וצלולים. בואי סתיו, הצטרפי. אני כבר נכנסת רולי, אני רק מורידה את הקפקפים שלי. ועכשיו, מגיע גם לנו לשחק בכדור במים. איך הוא מקפץ, הוא בורח, וצריך לתפוס אותו, זה ממש מצחיק. את רואה את כלבת הים? היא עדיין מנמנמת על הסלעים. נחה ונראית שלווה ומרוצה. טל המציל לשמור עליה, ואנחנו יכולות לחזור הביתה. היה יום גדוש ונפלא. כלבת הים החמודה, אני הולך ומחר בבוקר ניפגש. את היית הפתעה נהדרת, נתראות. ואני הולכת לתפוס לי איזה דג שמנמן לארוחת הערב. מקווה שנהנתם, ביי ביי.